ג'ונס לריבאונד, לחולון יש הרבה מאוד זמן, אטקינס צריך לגמור את זה בדאנק, אטקינס גומר את זה בדאנק, ויש גם עבירה. מתחילים מהגנה, דן שמיר והפול חול ביציאה מפסק הזמן, מסדרים מהלך שמוביל היציאה הזאת המתפרצת, ושלום ירוס שמסר, הוא גם האיש ששמר על אלישי קדיר בתחילת המהלך, החליף, אפשר לשמחון לשמור על השחקן שחולון רוצה, ומשם הדרך לאחד המהלכים הכי יפים שראינו היום לבטח. פסק זמן,